טינקי שוב פעם משתוללת ועשיתי סרטון. יש לה פנים כאלה מוזרות, נכון? אז שכחתי, בעצם לא שכחתי, קוראים לי קדמה, ותרשמו לערוץ שלי ותעשו כמה יותר לייקים, כאילו אם אהבתם. היא אוהבת להצטלם, אז היא יושבת שם פשוט, כאילו אפשר כאילו להעיר אותה, היי קומי. עכשיו היא הלכה נראה לי, היא עכשיו משתוללת. דקה. אז זה הבית. אז מקווה שנהניתם מהסרטון, ואני אעלה עוד סרטונים של איפור וכל מיני כאלה, איך כאילו היא עושה שטויות וכאלה. אז ביי, אם אהבתם תכתבו למטה, וזהו, מקווה שיהיה כמה שיותר צפיות. ביי.